לולי. אבל אני מתרגש. מתרגש כל כך. מחר זה היום שלך. לילה טוב. ליל מנוחה. לילה טוב גם לך. מחר, כשאראה את לורנצו פרלינה, אני אבקש מהם שיעצבו לי פיג'מה חדשה. בוקר טוב, תרבותיקה. בוקר טוב, בחרמוניה. היום זה היום. היום זה היום. את מוכנה? מוכנה. הכל מוכן לטקס? בדיוק, לפני החוקים. רגע, רגע, תרבותיקה, איפה בני העם? הנה הם. כולם עומדים ומחכים. תרבותיקה, את רוצה שהטקס יצליח? רוצה. נורא, מה לפחות כמו בשנה שעברה? אז אני ממליץ שנעשה חזרה. חזרה. כשהמלך אלפרד הוא שומע את זה, אני אסמן סימן כזה. וכולם נעמדים על הרגליים. ברוך שאני אעשה סימן כזה, כולנו נמחאנו כפיים. רגע, רגע, ואז כולם חוזרים אחריי בקול. אלפרדו! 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 היום זה היום. יופי של יום. השם זורחת כמו יהלום. אתם רוצים שהטקס יצליח? נורא. אז אני ממליץ שתעשו עוד חזרה. עוד חזרה? כן, אם ליאון אומר. לורנצו. כן, אז אין ברירה. עושים הרבה חזרות לפני הצגת הבכורה. שוק כעת להתכונן. ואתם הולכים להלביש את המלך אלפרדו הגדול. בהחלט. באמת? עכשיו, אלפרדו, הגיע הזמן. אפשר סוף סוף ללבוש את הבגד? בזמן. יופי. אבל היכן הבגדים? מונחים כאן. איפה? בדיוק מולך. נו, איך הבגדים? חדשים. אין מילים. הבגדים הכי יפים שיש. אם אני רואה אותם, זה סימן שאינני טיפש? ודאי. הגיע הזמן להתלבש. אלפרדו עומד לצאת! אלפרדו!
אומרים שהמלך עירום. מלך עירום. אוי, באמת, הוא המלך עירום.